I think we can start, so let's see, let's choose the target. Can you show me the target? הניתוח צורב אזור של 5 מילימטר בעומק המוח. So Eden, just to make sure, we are treating his right arm, right? Right hand tremor. Yes. He's doing well, no vomiting, nothing? Yeah. כך נראה דוקטור זיבלי במהלך טיפול מורכב ועדין במעמקי המוח. לא חדר ניתוחים יקר, לא כפפות ומסכה, אלא ג'ינס ומקלדת. אתה יושב פה במשרד כן. ומנהל ניתוח שקורה בארצות הברית עכשיו? כן. זה נקרא ניתוח? זה נקרא ניתוח. אנחנו פיתחנו טכנולוגיה שהיא מה שנקרא ניתוח ללא סכין. בין אם אני יושב פה, יושב בארצות הברית, הפעולה נשלטת על ידי המחשב שאני שולט בו. אני אהיה שם או לא אהיה שם, הפעולה היא בסוף עם אותה תוצאה. מהמשרד בשיבא, דוקטור זיבלי יכול לנתח בארצות הברית ולחזור למטופלים במרפאה שלו. לפני הקורונה הייתי נוהג לטוס אחת לשבועיים שלושה לארצות הברית, ליום או שניים, לעשות 4, 5, 6 מקרים אפילו, ולחזור לכאן בחזרה. אבל עכשיו, בגלל הקורונה, אנחנו לא יכולים לטוס יותר לארצות הברית, והגענו למסקנה שאנחנו נעשה את הניתוחים מכאן בשליטה מרחוק, עם נוירוכירורגים אמריקאים שרואים ולומדים איתנו מה עושים, כמובן המטופלים יודעים שזה ככה. מי לא ישמח לוותר על הביקור הקרוב במרפאה? התורים הרחוקים, החנייה היקרה, וכמובן החשיפה לכל הפגעים שיש לבית החולים להציע. הטכנולוגיה היא נורא פשוטה. לשים את קופסת הפלסטיק ליד מיטת המטופל. מדליקים, מניחים על בית החזה, לחיצת כפתור, משדרים ומחזירים. מפה המטופל סיים את עבודתו. מה שאנחנו רואים עם הקורונה זה את האקסלרציה, למעשה יותר ויותר את הביקושים שעולים משני הצדדים, מצד המרפאות שרוצים להיות בקשר עם המטופל, אבל מצד שני גם דואגים לבריאות שלו, לאותם אנשים שנמצאים בסיכון. הטכנולוגיה מאפשרת לעשות את זה. אבל הקורונה רק מאיצה תהליך עולמי, שבו הרפואה מהבית הופכת נגישה יותר. אם בשנת 2018 שוק הטלרפואה גלגל כ-38 מיליארד דולר, הערכה כיום היא שבשנת 2025 הוא יגלגל כ-130 מיליארד דולר בשנה. עלייה של 19% בשנה בממוצע. יותר ויותר בדיקות וטיפולים התבצעו בבית במקום בבית החולים. לא משהו יוצא דופן, יש פה איזה קצב לב קצת מהיר. נראה לא משהו פתולוגי, סתם הרגישה לא טוב. בשערי צדק, פרופסור גליקסון עובר על בדיקות של עשרות מטופלים שנמצאים בכלל בביתם. אז צריכים להתקשר אליה ולהגיד לה שהכל בסדר ושתמשיך לשדר לנו לפי צורך. הניהול הזה מרחוק חוסך את כל החלק הטכני המיותר ומשאיר אותנו עם זה שכשלחולה יש תלונה או בעיה או ממצא, אז הוא בא ופוגש את הרופא ברווחה ובשקט. בחממה הטכנולוגית באור יהודה עובדים על רופאי העתיד, כלומר על המכשירים שיחליפו אותם. עכשיו בעצם אני יכולה לראות את הטיפול שהמטופל עשה, אם הוא בבית שלו, מרחוק, תוך כדי אפשר לעקוב אחריו. הצוות הרפואי יכול לראות שהוא מקבל את הטיפול שהוא צריך. מה שאנחנו מפתחים פה זה וסט לפיזיותרפיה נשימתית. זה לחולי COPD וסיסטיק פיברוזיס, שבעצם מייצר את אותו אפקט של לחיצה על החזה בצורה אופטימלית, אבל בבית של החולה. המטופל יושב, עושה את הטיפול באופן עצמאי, והמערכת מקבלת את כל האינפורמציה של אותו טיפול, ככה שאפשר לעקוב אחרי זה בבית החולים, במרפאה. Call me later to tell me how he's doing, okay? Okay, perfect. Sure, see you soon. Bye bye, take care. סיימנו. איך ההרגשה? הרגשה טובה. אני אקבל צילום של המטופל. הטיפול הסתיים, ודוקטור זיבלי בודק את המטופל שנמצא בארצות הברית. כף יד שמאל רעדה לפני הטיפול, וכך היא מתפקדת עכשיו. לא חסר לך המפגש עם המטופל, המגע איתו, כל האינטואיציה הולכת לאיבוד כשאתה בעצם רואה מסך מחשב. תחושה מוזרה, צריך להתרגל לזה, כי בסופו של דבר חשובה לך אינטראקציה עם החולה. זאת אומרת, אני זה שהולך לבודק אותו כל הזמן את המטופל, לראות איך הוא מרגיש, התלונות וגם המחמאות. אתה צריך את האינטראקציה איתם, וזה אין לנו את זה כרגע. אבל אני חושב שבעשרה חודשים האחרונים די התרגלנו לזה. רפואה מרחוק גם מגדילה את היצע המטפלים והופכת את הרפואה לשוויונית יותר, כי כך יותר רופאים נגישים גם לאוכלוסייה שבפריפריה. ככל שהאוכלוסייה גדלה, מערכות הבריאות נדרשות להקים עוד ועוד בתי חולים. טיפול ביתי יהפוך לפתרון זול ומהיר ויפנה את בתי החולים רק למקרים שבאמת יהיה צורך בהם.